טוב, אז היום ככה אנחנו מצלמים הפקה, אתם יכולים ככה להתרשם ולראות, יש מסך שיהיה אפשר גם לראות למעלה, אם נוח לך יותר לשבת כאן זה בסדר, כן? מעולה. טוב, אז אנחנו מתחילים. יש לנו את ליזה שהיא מהממת, בחרנו אותה להפקה, קצת ננקה את האיפור. כשיש קצת שאריות של איפור, אז זה חשוב ממש שהפנים יהיו נקיות, שנוכל לעשות עבודת מייקאפ כמו שצריך. אוקיי. תעצמי. אני מתחיל עם קרם לחוט, עשיר בלחוט, כיוון שאני שם מייקאפים שהם מאוד מאוד עמידים, ומשחק של גוונים של מייקאפ, חשוב שיהיה לזה כמות נכונה של לחוט. שזה נספג כמו שצריך, אפילו שזה קצת סטיקי, זה בסדר. קצת טיפות עיניים. לנטרל את הדמומיות. לא מפריע. אוקיי. הפנים מוכנות לאיפור. מה שאני עושה בעצם זה גם חלק מהשיטות שאנחנו מלמדים בקורס, שאני קודם כל מאפר את איפור העיניים, ואז עובר למייקאפ. אז אני מתחיל עם קונסילר משחתי. לעצמי. זה מרקם משחתי שאני יכול לעבוד עם שילוב של צליות. ממש על כל שטח האפף.
אפשר למתוח קצת את האפף ולדקק את שכבת הקונסילר. שורש ריס עליון, תסתכלי רגע למעלה. וצמוד לשורש ריס תחתון. בעצם עובר עם אותו קונסילר. מה שאני עושה, אני קצת מגדיל את המבנה של העיניים. הוספתי עיפרון לבן. ומכאן אני עובד עם עפרונות וצליות, זה גם חלק מהשיטות שאנחנו מלמדים בקורס. בעצם אני בונה איזשהו בסיס לעבודה עם צליות. בסדר? בסדר? הוא לוקח מרחק כדי זה לראות איזשהו מבנה פרופורציות. ראשוני. עם העיפרון אתה יכול לטשטש, לעבוד, לשחק. תסתכלי למעלה. לפני הצלליות. זאת אומרת, אנחנו עושים איזשהו סקיצה, ורק אחר כך שאנחנו יודעים שזה הכיוון, אנחנו מתחילים צלליות. חשוב כל הזמן לקחת מרחק מהעבודה, לראות שהפרופורציה נכונה, מבחינת הסימון. אם לא הבנו עד עכשיו, כן? אז הנושא הוא ברבי, כן? כן. בגלל זה הלבן מתחת לעיניים, והקו מתאר החדש שיצרנו מתחת לקו במים. עכשיו, מה שאני עושה, לוקח מברשת טשטוש, ולאט לאט מטשטש את הפיגמנט של העיפרון. בעצם מייצר הכנה לעבודה עם צליות. אתה כאילו, הוא עושה את האיפור עם עפרונות, ורק אחר כך התחיל צלליות, כאילו כיוון עם העפרונות. בדיוק. בסדר. חשוב מאוד להתחשב במבנה הקיים של הלקוחה, הדוגמנית שלכם. פה אני קצת מרכך את שורש ריס תחתון. עדיין שומר על הצבע הלבן שנמצא בפנים, כי אני רוצה להגדיל את העיניים. לעצמי.
פה אני חוזר לצבע הבהיר. בהתחלה כל העבודה היא רטובה, לפני הצלליות. ממש ממש בונה את האיפור ורטוב. לוקח מברשת קצת יותר רחבה, מפזר את הצבע. עכשיו אני לוקח צללית ומתחיל לקבע ישירות על העבודה של העיפרון. פשוט נצמד טוב, ואפשר גם לעשות איזה שילוב וריכוך של הצבע. לעצמי. כמובן שכל השיטות של איך לטשטש את הצבעים, איך להניח אותם, יש לנו שיעורים ספציפיים שממש אנחנו מתרגלים את שיטת העבודה. ב10 מפגשים הראשונים זה חלק מהעניין, אנחנו אפילו מלמדים איך לתפוס את המברשת, כמויות של החומר שצריך לאסוף, הגוונים שצריך לבחור. תסתכלי למעלה. מה התפקיד של כל מברשת? עצמי. פה אני משלב גוון שהוא קצת יותר מבריק. מברשות קצת יותר קטנות לאזורים יותר כהים, צמודים לשורש הריס. אני עובד עם מברשת קטנה. גוון קצת יותר כהה, מאותה משפחה של צבעים. פה כבר אני מתחיל להגדיל את הצורה של העיניים. פשוט עובד על השורש ריס החיצוני. תסתכלי למעלה.
אני עובד עם צבע סגול כהה. ניקח קצת גוון יותר כהה, יותר בורדו כזה. אחד הדברים החשובים במעברים של צבע, זה לעלות בהדרגה בטונים של הצבע, זאת אומרת לא מיד לקפוץ לגוון הכהה. נסגור. אני עובד בחלק החיצוני בשביל להגדיל את צורת העיניים, ממש מעבר לקו שלה. אתה יודע, אחד הדברים הבולטים בלימודים אצלנו זה באמת שאנחנו מלמדים לבנות את האיפור תוך כדי עבודה ולא מלמדים להעתיק. כן. זה חשוב מאוד באומנות בכלל, זאת אומרת, אנחנו לא יכולים ליצור איזה משהו כזה, צריך לבנות את זה, צריך לבנות את היצירה, צריך להרגיש את הדוגמנית, לפעמים יש איזו תוכנית של משהו מסוים ותוך כדי אנחנו משנים ומרגישים את זה, זאת אומנות שהיא, איפור זה עולם שלם של אומנות שצריך לדבר עם הדוגמנית, צריך להרגיש אותה. בעצמי? יש מצבים שהצבעים אפילו משתנים תוך כדי עבודה כשמספגים לתוך גוון האור. זאת אומרת, הצבעים ממש עובדים תוך כדי האיפור. גם יכול להיות לכם תוכנית מאוד ספציפית, נגיד לעבודת גמר שלכם בסוף, על איזושהי תוכנית מאוד ספציפית, מגיעים תכלס עם הדוגמנית, עם השיער, עם האיפור, זה משתנה. זה בדיוק הרעיון, זאת אומרת, לא לבוא בצורה כזאת שאנחנו רגע מעולים על משהו, וזה פשוט סוגר לנו את כל היצירה. צריך לבוא, כן להביא רעיונות, כן לבוא עם טכניקה. את עצמי? זה בדיוק כמו עם לקוחה. אנחנו לא עושים את בדיוק. כל הלקוחות אותו דבר. מגיעה לקוחה ואז אנחנו עובדים לפי הנתונים שיש לה, לפי האתגרים שהיא מציבה לנו. אז פה בעצם אני עובד עם 3 גוונים בשביל לבנות את המעבר ואת השינוי של צורת העין. עצמי. פה אני עובד עם צלית מטלית עם קצת הברקה, מנצנצת. גם כשאנחנו בונים את העיניים זה תהליך, לאט לאט אנחנו מוסיפים עוד גוון ועוד גוון בהתאם לצורך. במקרה הזה
ברגע שמזהים נגיד הבדלי צבעים בין הכהה לגוון האדום, אז אני יכול לבחור איזשהו גוון אמצע, לצורך העניין זה בורדו כזה. לאזורים יותר עדינים, אם אני רוצה מעבר יותר מדויק, אני יכול לקחת מברשת שטוחה. אני אקח מברשת שטוחה יותר, ונשלב גוון אדמדם. פשוט משחק פה עם אדומים וורודים. אחד האתגרים זה באמת להשתמש בצבעים שהם לא שגרתיים, וליצור מהם איפור שהוא יפה, יפה לעין, אסתטי לעין. זה אתגר לא פשוט. אבל גם את זה אנחנו לומדים. מייקאפ נוזלי. בגלל שמדובר כאן בפרויקט כזה ברבי עם קצת טוויסטים של ט"ו באב, אנחנו נעבוד עם מייקאפ ממש מפוסל. נראה לכם איך עובדים עם שילוב של מרקמים. פה אני עובד עם מרקמים שונים, חומר שהוא קצת יותר משחתי ומוצר שהוא קצת יותר נוזלי. פשוט רוצה לקבל מרקם קצת יותר אטום. משזף אותה קצת, משתלב עם הגוון שיער שלו. יש האוזניים חשופות, אפשר קצת גם לעבור עם מייקאפ. ועם מברשת מייקאפ, אני קצת מפזר את השכבה של המרקמים. המברשת פשוט מחדירה טוב את המייקאפ לאור,
במיוחד שאנחנו רוצים מראה מפוסל. שוב להיכנס טוב לשורש השיער. ומכאן אני עובר לקונסילר. יש לנו את הקונסילר פה, מוניקה? כן. איזה מהם? אה. החדש? כן. כן, ו? שני הסוגים. וקונסילר נוזלי. קצת מאיר אזורים מסוימים שאני רוצה לקבל יותר גובה. שלב את זה קצת עם מייקאפ לבן. קצת פשוט להגזים בבהירות. אפילו לבן ורוד כזה, אני מרכיב את הצבע. אנחנו בקורס מלמדים אתכם איך להרכיב צבעים. בגדול מה שאני עושה כרגע, אני מרכיב גוון לבן מאוד ספציפי. הוספתי לו קצת מהעיפרון האדום. ועובר למברשת, מברשת קונסילר. מברשת הקונסילר היא בעצם מטשטשת את הגבולות של חומרים שהם קצת יותר משחתיים, כמו מייקאפ או קונסילר. ולאט לאט מתחבר לצליות. אפשר לנגב את המברשת בשביל שתהיה יותר יבשה בטשטושים. כן. וחלק מהעניין הוא להרכיב את הצבעים לבד. לפעמים... כן, זה יותר פשן. עכשיו, רגע, אני אדבר שכולם ישמעו, אבל כשמדובר בפשן, אז אנחנו משתמשים בצבעים שהם פחות שגרתיים, אבל נגיד שאנחנו מגיעים ללקוחה ואין לנו את הגוון המדויק של האור שלה, אז אנחנו צריכים ללמוד להרכיב אותו לבד. אנחנו מסתובבים, אנחנו לא יכולים להסתובב בחנות שלמה של איפור בתוך תיק קטן. אז מתוך 4-5 גוונים שיש לנו בתיק, אנחנו מרכיבים את כל הגוונים של האור. Okay? בגלל שאני משנה את הצורה של השפתיים קצת, וגם את הנפח שלהם, אני פשוט עם קונסילר קצת מטשטש את הגבולות.
עכשיו אני חוזר קצת לחיים. אני לוקח את אותו עיפרון שעבדתי לצליות. מייצר הצללות שהן קצת יותר מתאימות להסמקה. נכון, אין לזה סוף, זה אומנות. אין חוקים של לפני ואחרי, יש את הדיאגנוזות והחוקים הבסיסיים, כל השאר זה האומנות שלך. אנחנו מלמדים אותך כאילו איך ליצור לבד, ולא איך לחשוב לבד, ולא איך להעתיק. כאילו ראיתי משהו יפה, אני רוצה להעתיק לו. צריכה לדעת ליצור אותו על כל... תראה איך זה משתלב. קצת יוצא לכיוון הרכות, עם אותו מרקם אדם שיוצא מאזור העיניים. עם ספוגית לחה, אפשר ספוגית לחה, נקייה. קצת מאחד בין הגוון של ההסמקה לגוון הקונסילר. ואני עובר לגוון יותר כהה, עיפרון אדום, שהוא יותר כהה מהגוון הקודם. קצת נשלב אותו עם מייקאפ, שקבל מרקם יותר משתלב לוורוד. פשוט מניח אותו מתחת לגוון ההסמקה, לפי הלחיים שלה. תודה מוניקה. ממש עבודה עדינה של מרקמים בצבע ורוד ואדום. אני עושה את זה עם כרית האצבע. ועם ספוגית אני קצת דוחס את המייקאפים ואת ההצללות, קצת מחבר ביניהם.
כרית פודרה יש לנו כאן, מוניקה? כרית פודרה, נקבע קצת את האזורים הבהירים. בסדר? תודה. לוקח פודרה ממש בהירה. הייתה לנו פה פודרה, מעולה. את בסדר, ליזה? תביא לך מים? מה שאני רוצה לעשות זה קצת לייצר עם הקרית, אשתי קצת מים. להפוך את הפנים שלה קצת עוד יותר מפוסלות עם שימרים. עוד טיפה פודרה, כששמים הרבה מייקאפ אז צריך קצת יותר פודרה. סלית ורודה מבריקה, קצת ללחיים. קצת פותח את הצבע המבריק. מוניקה, יש לנו לגוף, נכון? זה? יותר בהיר, איזה? שימי ממנו, שימי פה.
קרם המבריק זה? בעצם שילוב של קרם לחוט קצת ושימר נוזלי, מייצר בסיס מטלי לאור. יותר לאפקט של הצילום. רגע. ידיים מצטלמות, אז אני קצת מבריק אותם. בואי תשלימי מוניקה איפה שחסר לצילום. קצת הברקה עדינה כזאת, יודעת שזה רק יתחבר. מחבר בין הגוף לפנים. שהגוף שלה ייראה כזה כמו בובה, כן? כמו שהיא הברקה כזאת מטלית. בצילום רואים את זה הרבה יותר טוב. נרקה קצת את הידיים, שנוכל להמשיך לעבוד. שנייה, הרי יבש פה. תודה.
אני עובר לגבות, פרון ורוד. ממש בעדינות, רק צובע את השערה. השאלה הכי נפוצה של התלמידות בשיעור הזה של פשן זה, אוקיי, אז למה אני צריכה את זה? כאילו, בוא, אני לא הולכת עכשיו לעבוד באיזה מגזין אופנה או משהו, אבל זה כלי עבודה, זה כלי שיווק כל כך חשוב למאפרות, כי כל כך, לפעמים אנחנו מדפדפים בפיד, באינסטגרם, בפייסבוק, בטיקטוק וכן הלאה, ואנחנו רואים כל הזמן את אותו איפור עדין, עדין, מעושן, אייליינר, אוקיי? מה גורם לנו לעצור? משהו שהוא בדיוק, משהו שהוא יוצא דופן, משהו שמושך את העין, משהו שהוא לא שגרתי, לא סטנדרטי, אוקיי? זה גורם לנו לעצור רגע ולראות, וואו, מי עשה את זה? אוקיי? אז זה כלי לשיווק מקסים בתחום של האיפור. קצת לצאת מהגבולות, לצאת מהגוונים השגרתיים, הרגילים. זה חשוב, זה גם כן חלק מהעבודה שלנו. פה אני מוסיף קצת וקס לצבע הוורוד של הגבות. זה מושלמת, תהילים. מבין, הייתי פעם. נכון? כאילו, בובה. ותראי הכל, כאילו, השילוב של הכל. תראי את המבטים שלה. אני פשוט מסרק היא קצת מושלמת, אמרתי לה. מעבה את הגבה כלפי מעלה. גם לבחור את הדוגמנית הנכונה לקונספט. זה אחד הדברים שהם מאוד מאוד חשובים, כי בכל אם הקונספט שלנו עכשיו הוא ברבי, לא היינו מביאים מישהי שהיא שחומה, או מטולטלת שחורה, או דברים כאלה. במיוחד עכשיו ב-2023 יצא עכשיו הסרט ברבי, היא בלונדינית, ובבגדים ורודים. אז גם בחירת דוגמנית זה מאוד מאוד חשוב לשילוב. מסקרה בצבע סגול. אז כן. לא. זו המסקרה שבדיוק אנחנו צריכים להוציא, אנחנו בדיוק עובדים על הגוון המדויק. אז הולכים להגיע עוד הרבה מוצרים חדשים לבית ספר. תעצמי. כאילו, הכי מתאים סגול, מסקרה סגולה במקום שחורה, נכון? מוניקה, יש לנו צבע פייס פיינטינג סגול, פלטה של כן, אני אביא. ציורי פנים. אמרתי לך. וריסים אני צריך גם להדביק. איזה- יש לנו פה איזה ריסים? בודדות או שלמות? שלם. יש לך שם? ידעתי. ידעתי. נבריש קצת את הריסים. מעולה. כן? כן.
איזשהו גוון ספציפי, יוסי? הנה, זה סבבה, כן. זה בסדר? נביא מים? טוב, ריסים, בוא נראה. יש צד ימין ושמאל. קצת מקצר את האורך שלהם. אם יש לי פה, בשני קצת אני אקצר. ממש מושיב את זה על השורש ריס שלה. אחרי שזה יתייבש אפשר נגיד לצבוע את זה בצבע סגול. תוך כדי שהדבק מתייבש אפשר ככה לשחק עם הגמישות של הריס. קצת מרים אותם כלפי מעלה.
אחרי שזה יתייבש גמרנו, אי אפשר לעצב את הצורה. תסתכלי למטה. פשוט מקפל אותם, מרים אותם כלפי מעלה. ואז עם המסקרה יהיה אפשר עוד טיפה להגל אותם, להרים אותם כלפי מעלה. קצת נצבע את שורש ריס תחתון. כך סומק קצת יותר כהה. ממש מתחת להצללה. נתחיל לעשות הכנה כאן לשפתיים. אני קצת מצליל את הקונטור, שהם יבלטו יותר החוצה. לוקח צללית בהירה. קצת מבהיר את האזורים היותר בהירים, פה שהשתמשתי בקונסילרים בהירים. צבע ורוד בייבי בתוך העיניים, אני עושה אותו עם ורוד ולבן. יש לנו איילנר שמנת. או עיפרון לבן. עיפרון לבן יש לנו פה. ואיילנר שמנת אין לנו? היה לנו, אני חושב, לא? מה? לפתוח. ברגע ששילבתי את העיפרון הלבן עם העיפרון הוורוד, אז אני מקבל את הגוון הרצוי, צבע ורוד בייבי. תומך בצללית בהירה, נגיד נוסיף לזה קצת לבן. עוד טיפה ורוד.
קצת מחזק את הוורודים. קצת מטשטש את הבורדו שעבדנו בהתחלה. תצאי. מסקרה סגולה. פשוט צובע את הריס הסינתטי, כי הוא שחור, אז אני קצת מוסיף לו גוון סגול. ממש מהשורש. קצת מעבה אותם. נשלים את המראה הבובתי. זה אייליינר בצבע קרם. מה? אני מרכיב צבע קצת יותר סגלגל.
קצת עובר על השפתיים עם ורוד קצת יותר בהיר. השילוב כאן של התוחם הוא בעצם עוזר לי לפסל את המבנה של השפתיים. להדגיש אותה ממש כמו שזה יראה קצת פלסטיקי כזה. לוקח עיפרון לבן, משתלב לשפתון הוורוד. נוסיף לזה קצת לחות. עוד טיפה ורוד. בעצם מרכיב כגוון. גם מבחינת המרקם, הוספתי לו קצת יותר לחות. ועם מברשת ממש עדינה דקה. כך מברשת ממש צמודה. פשוט מקבע צלית מטלית על אותו מרקם. חשוב שהמברשת שהשיער שלה יהיה ממש דק בשביל זה. נשתמש פשוט באותו צבע שיש בשפתיים, קצת מתחת לעיניים. מרקם ורוד מוזהב כזה. וקצת מחבר אותו לשאר הגוונים. עוד טיפה נעבוד על הגבות. כך מברשת מלוכסנת.
נייצר קצת יותר מילוי. חשוב שהחומר יהיה לא נוזלי מדי. הוספתי לו קצת צללית שהוא יהיה קצת יותר יבש. נוכל ליצור יותר מילוי. באופן עקרוני יש גם צליות לגבות, רק לא בצבע הזה, אז יצרתי פשוט עם שילוב של צבע. שלום. ליפגלוס שקוף יש לנו? תודה. קח ליפגלוס שקוף עם מברשת נקייה. אדווין מצלם, זה צריך להיות מוצלח. ליפגלוס שקוף. ממש מין גלזורה כזאת, רק על השטח של השפתיים, בחלק הפנימי. קצת צבע ורוד, השתלב. זה הרקע שמצלמים. ניקול עבדה עליו מאתמול. פה אני מוסיף קצת גוון אדמדם, שיהיה חיבור בין הפנים לצוואר. ממש לסיום, מה שאני עושה, אני לוקח אייליינר, עושה אותו קצת גוון חצי סגול. אייליינר קייק יש לנו בפלטה, נכון מוניקה? פה. יש לנו את הקייק. כן. קח צללית, פשוט עם קצת מים, הופך את זה לאייליינר. מברשת דקה. מה שאני עושה, אני ממשיך את ההצללה הכהה שעשינו קודם, ועם צללית קצת יותר כהה, רטובה, פשוט משלים את המשיכה של העין.
עובר למברשת יבשה. פשוט נטשטש את הקצה ומשתלב עם הצליות. למעלה. זהו זה. תודה רבה לכם. נצא לזה הפסקה קצרה של רבע שעה ונחזור. מקווה שנהנתם. אני יושבת או על הכול? יש, תודה רבה, תודה רבה.